זה המשך הגלות. אנחנו צריכים לדעת שבדור שלנו, השגחה אלוקית מחזירה לנו את המקום הזה, והתרומה של הדור שלנו, להחזיר בעלות של עם ישראל למקום הזה. אני לא אומר שמחר אנחנו יכולים לבנות. ואומרים איסור קורס, איסור קורס. אף אחד מאיתנו לא עולה למקום שיש אפילו סופק איסור קורס. איסור קורס זה מחנה שכינה, שאנחנו לא יכולים היום לתאר. עולים אל מחנה לוויה, וחלק גדול, גם בצפון וגם בדרום, זה תוספת של הורדוס. זה בכלל לא מחנה לוויה. ולכן זה חשוב מבחינה שמיה, וגם כלפי ערה, שהציבור שלנו יפקוד את המקום. אם הציבור שלנו יפקוד את המקום, זה ייתן כוח לממשלה לעמוד מול כל הלחצים של הגויים. אין ספק שהם לוחצים ורוצים להסגיר את זה בחזרה. וזה חשוב. לכן אני אומר שכל מי שנמצא פה, כל אותם מלאכים שלא באים בגלל כל מיני סיבות, עצם מלאכים רוצים שזה יהיה בידי עם ישראל. ובואו כי ישמע תפילותינו, לפחות וצחיים אומר, ידן מלחומה וסקיריג מאפס עלק. אתם יודעים שהאדמו"ר ממונקאץ' במלחמת העולם הראשונה, באו אצלך על נושא הקימות, ואמרו, אתם רבנים, למה אתם לא גוזרים תענית, למה אתם לא מתפלים שיהיה שלום? אז הוא אמר להם, תשמעו, חז"ל אומרים בתלמוד, מלחמה התחלת דברי. זאת אומרת שאם אנחנו נתפלל שיהיה שלום, זאת אומרת שאתם רוצים שכינתא בגלותא, להמשיך את הגלות. כשהרשעים יכתשו אחד את השני, אנחנו צריכים להתפלל שאחינו בני ישראל בכל מקום מושבותיהם ינצלו. אבל לא שיש יש לנו מזל שברוך הוא מסעיר את הרשעים, אם זה בסוריה, אם זה בלוב, אם זה בתימן, הם עדים. ברשעים כי ים נגרש, אנחנו רק נביא על זה, שהשם יהיה עסוקים מצד הזמן, ואנחנו לא צריכים להתפלל שיהיה ביניהם שלנו. אנחנו צריכים להתפלל שאחינו בני ישראל בכל ארצות וזוריהם לא ייפגעו. וזה אנחנו צריכים להתפלל. ונקווה שהמקום הזה יהפך למקום תפילה, לא ירחק היום, כמו שהרב טופיצ'ינסקי בספרו הקודש במקדש, כתב את זה לפני 80-90 שנה, להקמת בית כנסת על ההר. אלא אז היה ככל הקורא במקום. כן, אז אני אומר שכל מי שעולה פה הוא מקיים מצווה חשובה להבליט בעלות של עם ישראל, ואם אנחנו נתפלל פה בשקט, אסור להתפלל במקום היחידי בעולם שלא נותנים ליהודים ואיפה העולם. ممنوع يا اخي مين ده يحبس فيه حرام يعملوا بينزلوها حرام حرام תלך על שוטר, נו. חלה אכבר יוציא אתכם כולם. מה הם אומרים שם? מה זה? אחרי זה עלה כבר, מה הם אומרים? זהו, סיימנו. כבר עברנו את הזמן. תקדם עכשיו. זה נעבור את זה קידיש השם.
Ja, aber er hat nicht gewollt singen, der hat gefragt, ich hatte was er sagt, aber ich sehe keiner, das kann Arabisch für ihn. Ich hätte die zwei kennen. כן. זה מה שנקרא שלכל אחד יהיה 1,001 משרתים. 8,000 משרתים יהיה לכל אחד, כן? ללכת עם תחיילס. כל אחד שילך עם תחיילת אמיתיים. זה לא מתקדם. לאט, ייכנס. יש גם בברסלב. יש גם בברסלב כאלה שהולכים כאלה. Berland gesucht über Game mit Armand. Ja, schön das. Gemerkt hat man so telefoniert. Ja, verdient. Nee? Berland hat er gesagt? Nein, mein Sohn, ich habe nie gesagt, ich muss jetzt in Berland. Reingeh, klein. שם במקום הזה. אז למה הרחיב את זה? על אף שאין להם כוח לקדש את המקום, בגלל שזה מקום חשוב וזה טרופו של ירושלים, שם נוח לקדש, כדי שעם ישראל ירגיש שזה מקום חשוב, שלא יקרה קשור, אז ממילא הרחיב את זה. שואל תוספות, הרי ההרחבה הזה בא לידי הקשות, המקום המאוד חשוב שבא מחוץ לירושלים, ואחרי אפילו אוכל, כדי שיחזיק את המקום. כל לטובה, אם לא אפילו זה היה כפרה עוונות. פה רואים את זה, שכאילו שפה, אם אנחנו הולכים על המקום הזה, אז זה משהו לא קורה, שפסיק היודעים שבעצם לנו אנחנו הם לא תתלחוש אולי, למה הם לא חושבים לא ככה? הסגירו את עליו, הם עשו, טוב, גם את הכל. אז אם הם לא חושבים פה, שמה שלא יחשבו גם פה. טוב, אני נו, אייבון. אנחנו פה בהר הבית, שיש טוענים את העניין הזה שיש בזה בעיה, להיכנס אם אנחנו נכנסים לעולם שמותר להיכנס, אז אחרים יש פה מקום שאסור להיכנס. אז יש בחשש כי שלום עולם, אנחנו צריכים לדעת, יש גמרא בשבועות שכתוב שם, שני, חכם ישראל הרחיב את ירושלים מעבר לגבולות שאפשר לקדש את המקום. הם הרחיבו את זה וקראו את זה שם ירושלים, על אף שלא כדי קודשת ירושלים. ואסור לאכול שם קודשים קלים ומעשה שני. בכל זאת כתוב שם שעמי הארץ הם אכלו שם קודשים קלים שלא כדין. אז שאלה גמרא, למה הרחיב את זה כאילו שבאמת לא היה אפשר? אז גמרא אומרת, בגלל שזה טרופו של ירושלים, משם נוח להיכבש. אז כדי שעם ישראל ימצאו נפש עליהם, אז נתנו על זה שם קדושת ירושלים, עליו מה שזה באמת לא היה לה קדושת ירושלים. אז שואל תוספות, איך עשו דבר כזה? הרבי כמו זה היה הארץ מחוץ ירושלים, אם כן זה היה שלא כהלכה, אם כן בא לידי מכשול. אומרים תויסס בכל זאת כדי שימצאו נפש על זה, זה עדיף ממילא על מי שבא לידי כישלון. זה אנחנו למדים שהיום, בגלל שיש דיון כל הזמן, חס ושלום למסור את ירושלים ובפרט הר הבית לערבים, זה כל המאבק היום פה. אז כדי שהעם ישראל יבין שזה מקום חשוב שאנחנו צריכים להיות בעלים פה, אנחנו צריכים לעשות פעולות שמותרות, על אף שיכול להיות שיש כישלון מזה על אנשים אחרים. אנחנו צריכים להזהיר שלא יהיה כישלון, אבל לא צריכים לחוש לזה, כי שכל קודם התפקיד שלנו להכניס שזה שלנו, וזה אנחנו צריכים להכניס את המקום, להכניס שזה שלנו, של עם ישראל, שזה לא נתן לנו. יישר כוח.